שמתי מחברת ירוקה, איפה היא? מסתובבת, זה מחברת תודה למוטי שבח, שהוא בא למאפייה, שאנחנו מביאים כל יום עוגות ולחם. אז אנא, להודות לו רבות רבות. אגב, כשעושים סדר ויש ציוד מיותר, בגדים, ציוד, דברים, לא לזרוק, לשמור, לתת לי, אני מביא ליד שנייה. שוקולד מריר, שכתוב עליו חלבי, אך אין ברכיבים חלב. ובאלרגנים כתוב עלול להכיל חלב. האם יש מקום להגיד שכל שוקולד פרווה? כלל גדול, לא צריך להמציא את הגלגל מחדש, ולא כל אחד חייב ללכת לבית חרושת של שוקולד, אלא אם יש הכשר, אז זה כשר. אם כתוב על הכשר פרווה, זה פרווה. כתוב לא פרווה, חלבי, זה חלבי. עכשיו, איך יכול להיות שהוא מכיל חלב והוא פרווה? ביטול בשישים. זה הכל. אז מבחינה אלרגנית, גם ביטול בשישים זה לא מספיק. יכול להיות גם אחוז קטן גורם צרות צרורות. עושים שוקולד סתמי, שוקולד חלבי, מנקים את המסלולים. אבל יכול להיות שלא ניקו לגמרי, ופה נשאר קצת. מבחינה כשרותית אין בעיה. מבחינת אלרגנים, כן. אגב, מישהו שאל אותי אתמול, זה בשאלות, שיש דבש, יד מרדכי, תוצרת הארץ, והוא שמע שהוא לא תוצרת הארץ, אלא תוצרת סין. ולא מיובא מסין, אלא מיובא מאירופה. סין, אירופה, ארץ, כאילו תוצרת הארץ. למה? כנראה בסין יותר זול. אלא בסין מאכילים את הדבורים עם חלב. ובאירופה ובארץ מאכילים את הדבורים עם מים וסוכר. ואם מאכילים אותם עם דבש, עם חלב, אז יש בתוך הדבש מרכיבים שבאים מהחלב. הדבש הוא לא חלבי, אין בעיה. אבל למי שיש לו אלרגיה, זה יכול להיות קטסטרופה. וזה לא כתוב שם. אירופה זה גם מים וסוכר. אמרתי לו, זה נכון, לא צריך להמציא את הגלגל מחדש. משרד הבריאות עלה על זה, זה כתוב שם, שמכיל אלרגנים של חלב. שאלה הבאה. מה המקור שספרדים מכניסים את הציצית למכנסיים, והאם אפשר שלא להקפיד על זה? אני מקווה שהרב צרויה לא שומע את השאלה. הוא לא פה. אם כן, האריז"ל אמר, טלית גדול זה אור מקיף, טלית קטן זה אור פנימי. ולכן, טלית גדול מעל הבגדים, לא כמו אלה שקר להם לובשים על הטלית הגדול מעילים, לא, אור מקיף, טלית קטן זה אור פנימי. ולכן, תחת הבגדים.
אני לא מדבר על ילד בן חמש. אז לפי זה, צריך שזה יהיה תחת הבגדים. אבל המגן אברהם ידע גם ללמוד אריז"ל, הוא אומר, טלית קטן תחת הבגדים, ציצית מחוץ לבגדים, כי כתוב וראיתם אותו וזכרתם. אם זה מתחת הבגדים, איך אני זוכר? כך אומר הארי, כך אומר המגן אברהם. ואני מכיר כמה פוסקים ספרדים שאמרו ללכת עם ציציות בחוץ. רב יוסף קארו, הרמב״ם, כי הוא אומר, יש שלושה דברים שמזכירים לאדם כל הזמן, מזוזה, תפילין וציצית, כל הזמן הוא רואה אותם. רבי אברהם אבן עזרא, שהוא גם ספרדי, כי לא קראו לו אבן עזרוביץ', רמבמובסקי, רבי יוסף קרולונסקי. אומר רבי אברהם אבן עזרא, שהוא לא מבין למה הולכים עם טלית בבית הכנסת כדי לזכור את השם, וכל היום לא. טלית גדול. כל היום צריך טלית כדי לזכור בבית הכנסת. אני לא אעשה עבירות, הרי אני מתפלל. וכן, הבאנו שלושה ספרדים. אבל, ככה מבין המגן אברהם, ציציות בחוץ, וככה כותב המשנה ברורה בחריפות גדולה, אני חושב שזה סימן חטא. אבל יש ספרדים, פוסקים, שהבינו שצריך גם הציציות בפנים. אבל זה מחלוקת בין הפוסקים הספרדים, כולל פוסקים ספרדים מקובלים, כגון הרב יעקב... משה הלל. איך? הרב יעקב משה הלל. איפה זה? איפה היא? איפה היא לא פה ברוב. כן, ישיבת אבת שלום, הרב יעקב משה הלל. מה? כן. שהוא מקובל. ועוד מקובלים, אמרו שגם הספרדים ציציות בחוץ, לא כמו הבנה. אני חושב שיש תשובה של רבי יוסף, האם ספרדי שלומד בישיבה של אשכנזים, השם ירחם. על מי ירחם? מחלוקת, ירחם. ויגידו לו, בסדר, שילך ציציות בחוץ. מסקנה, יש פוסקים ספרדים בפנים, יש פוסקים ספרדים בחוץ, כל אחד יעשה מה שהוא רוצה. מי שמתלבט מה לעשות, יעשה כמו הרב צרויה, או הרב הזה, ספרדי, מה? איפה ציצית שלך? בפנים. אז אם כן, יש על מה לסמוך. יש פה עוד איזה רב ספרדי. פה לא רואים. נכון. יעשה מה שהוא רוצה. מי שלא יודע מה לעשות, עדיף בחוץ, שזה פשט דברי המגן אברהם וכו'. הרב יכול ללכת עם ציציות בחוץ כנגד מנהג אבותיו? כנגד מנהג אבותיו. אני יודע, כי זה לא מנהג אבותיו במחלוקת פוסקים קבועה וכו' וכו'. אין על זה דברים ברורים. לכן זה יכול ללכת עם ציציות בחוץ. היה פעם פסל. פסל יהודי אמריקאי שגם פה לימד אומנות באחד מהמקומות הדתיים של אומנות לכבוד 200 שנה לארצות הברית. נכון, היה דבר כזה. ביקשו שיפסל משהו מיוחד. הוא שם לב שארצות הברית זה מלבן. אז הוא שם ציציות לארצות הברית. כמובן לא קטנים, ענקיים שיוצאים מן האדמה
ונכנסים לתוך המים. וארבע הפינות, כולל פינה שיש שם אינדיאנים, איך קוראים לאינדיאנים האלה? שוקומוקו, לא יודע, אינדיאנים. והאינדיאנים מאוד התפעלו מזה. על כל פנים, הציציות האלה לא קשירות. א', הם מאבן, ב', ארצות הברית זה לא תלית קטן, ג', גוי ששמר שבת חייב מיטה. אבל זה לא שבת, בסדר, נמצא סיבות אחרות. שהוא לא שם ציצית, אם לא רואים את זה בחוץ. אני יודע מה. שיגיד שיפנים. במרוקו לא הלכו עם טלית קטן. בגלל שהחמירו לא להיכנס לשירותים. כי כתוב שם השם, י"ק ו"ק. לא שבע, שמונה, אתה לא יכול כל פעם נכנס לשירותים, הלכו בלי טלית קטן. הגיעו לארץ, אז קרה מה שאתה אומר. מה? גם הרבנים הלכו בלי טלית קטן. הגיעו לארץ, הרבנים, בלית ברירה לבשו טלית קטן. ומאוד בכו. לא רק אשכנזים לובשים, בגדים שחורים וכבדים וחמים, ועוד טלית קטן, מצמר בפנים. איי, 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 ייסורים, ייסורים של עלייה לארץ. משרד החינוך הדתי הוראה. כל הילדים חייבים לבוא עם טלית קטן, כולל אלה שבאים ממרוקו. והמורה היה אומר לתלמיד בבוקר, מה שלומך? מה שלומך? כדי לראות אם יש לו טלית קטן. הקיצר, לא יפרד מהמליגים. אם הוא רוצה ללכת עם ציציות בפנים, ילך עם ציציות בפנים. או שפעם בטעות ישיר בחוץ. לפעמים אנשים הולכים עם ציציות בפנים, בטעות זה לא מדי בטעות. המשנה ברורה כועס עליהם. הם מתביישים. הם מתביישים שהם יהודים. או שהם מפחדים מאנטישמיות. יכול להיות גם ככה, גם ככה. יום אחד נסעתי בחוץ לארץ, בעיר הבירה פריז, עם רב. נכנסים לרכבת התחתית, לוקח את הכיפה, שם בכיס. ראה שאני מסתכל, הרים את החולצה, הראה לי צלקת לכל אורך הבטן. התנבלו עליו ברכבת התחתית, כמעט חתכו לו את הבטן. הוא לא רוצה שיקרה עוד פעם, אז הוא הולך בלי כיפה. בחוץ לארץ יש שאלות הלכתיות. אולי תלך עם קסקט, בסדר, בסדר. אז או שזה מסוכן, או שהם מתביישים. אומר המשנה ברורה, אתה מתבייש מהציצית, שזה אות של המלך? איך אתה מתבייש? הגר"א אמר להכניס את הציציות פנימה. אם הרב דוד כהן אמר, זה לא. הרב דוד כהן אמר בשם הגר"א. לא משנה, כל דבר שאומרים בשמו, אוטומטית הוא מכחיש. אבל צריך שני עדים מכחישים. יכול להיות. אז אם לפי הגר"א בפנים, אז בפנים. כל אחד כמנהג אבותיו. האם
הוצאות שבתות וחגים, האם הוצאת שבתות וחגים באמת חוזרת? ואם כן, מדוע בישיבתנו ועוד הרבה מקומות עוזרים לאברכים לקחת החגים? אנא מכל האברכים להחזיר. כמה קיבלו? 1,300 שקל? מה? 1,500 שקל. להחזיר את כל הכסף. אם אפשר למשהו, לפרטים. אני יכול לקנות לשבת, חג, במקולת הקרובה, במקום ללכת לסופר זל מרוחק. שתיים, אפשר לקנות בחופשיות מוצרים עיקרים. שלוש, כלול בהבטחה רק מה שאוכלים בשבת, או שגם מה שנשאר למשך השבוע כלול. תשובה, תהיה נורמלי. כל ההדרכות האלה זה בתנאי שאדם מתנהג בצורה נורמלית. אפשר לקבל משתברו הסימן הלכות שבת חלק ג', לא כתוב בשום מקום שיכול לעשות הרפתקאות וכו' וכו', אלא שלא ידאג, לא יפחד, אבל הכל על פי רמת החיים שלו. ריש מבית, זה הסעיף הראשון. אפילו מי שצריך לאחרים, אם יש לו מעט משלו, כלומר, הוא חי מכספי צדקה. אם יש לו מעט משלו, צריך לזרז את עצמו לכבד את השבת. כי הטור שאל את הראש, אביו, אני, אין לי פרנסה, אני מקבל מהצדקה. האם מותר לי לקבל עוד קצת מהצדקה ולקנות אוכל לשבת, או לאכול בשבת גם אוכל, ולא לקבל מהצדקה מה שצריך? הוא אומר, שאלתי את אבא שלי כמה פעמים, הוא לא ידע. בסוף אמר לי, מצאתי את התשובה בפירוש רש"י על פרקי אבות. כתוב פה בצד, טור מדברי רש"י בפירוש הפרקי אבות, פרק ה'. אז אתה רואה, מה זה לזרז את עצמו? כל יום אתה מקבל 20 שקל, תאכל ב-19 שקל, תחסוך 7 שקלים, עם ה-7 שקלים תכבד שבת. ולא אמרו, עשה שבתך חול, ואל תצטרך לבריות, אלא למי שהשעת חוקה לו ביותר, אבל כן צריך לצמצם בשאר ימים כדי לכבד את השבת. עשה שבת חול, ואל תצטרך לבריות. הוא לא יכול לצמצם ימים אחרים. הוא יקבל בדיוק מה שצריך. מה הבעיה? תקנה חופשי, ומן השמיים יחזירו לך. נכון? זה לא כתוב. הם יודעים את המאמר הזה. משנה ברורה. ארוך. עשה שבתך חול, ואל תצטרך לבריות. חילוק כל אלו המאמרים. יש מאמר, צריך להנגו בדגים גדולים וראשי שומים ותבשיל של טרדין, שהוא מאכל חשוב. ב',
אפילו דבר מועד שעשה הולך ועוד שבת, כי מצוות עונג שבת. אפילו כסדה הרסנה. סרדין אחד. דבר שלישי, עשה שבת רחול ותצא לבריאות. שלוש שיטות. הרבה הרבה, דג קטן, שום דבר. הוא אומר, זה תלוי באנשים. מי שהשעת חוקה לו ביותר, היינו שאין לו רק מזון שתי סעודות לשבת. בזה אמר רבי עקיבא, עשה שבת רחול ואל תצטרך לבריאות. ואינו מחויב לא בשלוש סעודות ולא בקסד הרסנה. יש לו בדיוק מה לאכול ביום חול. אל תלך לצדקה, אל תאכל סעודה שלישית ואל תאכל סרדין. ומי שיש לו ממון כדי לקנות מזה בשלוש סעודות, ויותר מזה קצת, מחויב להוציא אותן על שבת. כלומר, ממה שהוא מקבל ביום חול מהצדקה, יכול לחסוך טיפה. תחסוך. בסדר. כדי שיקיים שלוש סעודות וכסד הרסנה. הוא הדין מי שאין לו כלום, והוא מוטל הכל על הצדקה, הרי הגברים מחויבים לתן לו שלוש סעודות וכסד הרסנה על כל פנים. ובניו נכבד וכו' וכו'. ולא אמרינן בזה עשה שבת רחול, צריך לבריאות, אלא מי שעדיין לא נצטרך ליטול. כלומר, אתה בכלל לא מקבל צדקה. אתה חי בצמצום. תחיה בצמצום ואל תבקש צדקה. אבל ממילא אתה מבקש צדקה, אפשר לקבל עוד טיפה. בשביל סעודה שלישית ובשביל סרדין, כסד הרסנה. אבל מי שכבר בא לידי מידה זו לפשוט ידו וליטול, נותנים לו כנל. לזה בא שולחן ערוך לומר, ואם יש לו גם מעט משלו, צריך לדחוק עצמו, לכבד ולנהג השבת כראוי, כיוון שאפשר לו ויש בידו להוציא על זה, ולא די בסרדין. הבנו את שלושת חלוקות. עכשיו, מה שכתוב, לבו עליי בניי, ואני משלם. יש אפילו שיר. לבו... השאלה אם השיר הזה פועל או לא. עכשיו צריך למצוא את זה פה. לבו עליי בניי ואני משלם. אז מה הבעיה? אז הוא אומר, הוא מביא בשם, הנה מצאתי בנס. ומה יראה כשאין לו משכונות ללוות עליהם? ובלא משכון, אין יכול להשיג. דיל אבחי צריך ללוות, כדי שלא לבטל מצוות עונג שבת. וכמו שאמרו חז"ל, שאומר הקדוש ברוך הוא, בניי לבו עליי ואני פורע. אבל אין לו משכון. שער הציון, ואם יכול להשיג ממי ללוות, צריך ללוות. ויפתח בשם, שהוא יעזרנו לשלם לו. ובתרץ זקנים משמע, זה לא ילווה אלא אם כן הוא משער שיהיה לו במה לפרוע. ונראה הכל לפי העניין. לא מדובר שנכנס הרפתקה, הוא לוקח הלוואה ואומר, יהיה בסדר, יהיה בסדר. יש לו תכנון שזה בסדר. אז אם יש תכנון זה בסדר, אז למה כתוב, לבו עליי בניי ואני פורע? מה הכוונה, הקדוש ברוך הוא פורע, ייפול כסף מן השמיים? אלא אני אדאג לכם שתסתדרו. אבל אין סומכים על הנס בדבר הזה. זאת אומרת,
שאדם צריך להתנהל בצורה סבירה לפי רמת החיים שלו. אולי לא. אולי בשבת אני אכל לחם יבש וכולו, שם היו לי תקלות ושם... לא, לא. אל תגזים. תתנהג רגיל. ולא לא מדובר פה שאדם נכנס להרפתקאות, ואנחנו יודעים שזה קורה. שאנשים ירי שמיים מוצאים הרבה כספים, בסוף נלכדים לחובות. וזה זה בעיה, וזה גם חילול השם. גם חתונות. בישיבה שם היה חתום על ידי רבנים. לא לעשות חתונות יקרות. אפילו היו תקנות ועד ארבע ארצות. מותר לך להזמין לחתונה רק 10 אנשים. נלבד קרובי המשפחה ראשון בשני. אם אתה מרוויח כל חודש יותר מ-200 פלורין ונותן לי זכה 50 פלורין, אתה יכול להזמין עוד 20 אנשים. ואם אתה מרוויח יותר מ-300 פלורין ונותן לי זכה עוד. תקנות קשות של ועד ארבע ארצות. אחרת אנשים נכנסו לחובות נוראות, נוראים. אבל חתונה, חתונה, יודע חתונה, חתונה. אגב, בתימן לא הייתה סעודה. כל אחד הביא מהבית. זהו, אתה רוצה לאכול, תביא מהבית. תגיד, אתה בא לשמח חתנו קלה? או אתה בא שיאכיל אותך חינם? תביא. וגם ככה יהיה לו בלבל במוח. זה הכשר של הרב גלוביס, או של הרב רנדיק, או של הרב הזה, וזה, לך, תביא לך מהבית מכשר של אשתך. וגמרנו. בת אחת שהתחתנה, היה כתוב בהזמנה, יוגש כיבוד קל. אבל רחמנות, משפחה, באים, שעות, טוב, זה שולחן בשביל המשפחה, וכל השאר כיבוד קל. יש לי בת אחת, התחתנה ביער. זה רומנטי. וכל החברים התנדבו. אחד הביא אוכל, אחד הביא תפוח אדמה, אחד הביא זה, אחד הביא זה. אחד הביא שירותים ניידים. אחד הביא כיסאות, אחד וזה. כל החברים הביאו. לא עליהם גרוש. כמובן, כשחבר מתחתן, אז גם היא מביאה. זה מה שנקרא בשולחן ערוך, שושבינים. אדם אין לו כסף. כל החברים מממנים לו, ואחר כך אני מממן לו, וכן הלאה וכן הלאה. זה היה קשר, הכל. כל אחד הביא משהו. לא, מי זה? יש לי חבר, לא, זה לא חבר. התחתן עם אחת מהשבט שלי, חתונה במועצה הדתית. נתנו להם חדר, מיץ ועוגיות. זה הכל, זה כל הסעודה. והנישואים החזיקו, למרבה הפלא. אז לא, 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 חייבים, הוצאות, על חשבון אחרים. אז כל מה שכתוב פה, הקדוש ברוך הוא יעזור, כל זה בתנאי שהוא מתנהג בצורה רציונלית על פי רמת החיים שלו. אבל לא נכנס להרפתקאות. עובדה, זה לא פועל להרפתקאות. עובדה, חובות עצומים. יש אפילו שהתאבדו בגלל החובות של החתונה. עד כדי כך. לא יודעים איפה לקחת הכסף. יש עניין שתתחתן לפני שאתה... טוב, נו. יש מה? יש עניין שיש סעודה גדולה בחתונה. איפה כתוב שזה סעודה גדולה בחתונה? מה? כן, אבל מה זה סעודה גדולה? 10, 20? משפחה, ועוד 10 חבר'ה מהסניף. נו, מה? זה עוד סעודה גדולה. ושכחתי, יש גם תזמורת וצלם. בחתונה שלי, חבר צילם, הוא צילם טוב.
זהו. תזמורת. חבר'ה שלי ניגנו, ידעו לנגן. וקידושים אכלו. זה בסדר. והיה שמח, והיו הרבה... לא, הקיצר, לא להגזים. כן. אמרתי בדיוק אתמול לחבר בישיבה שהחתונה של מקום בישיבה יכולה לעלות כמו המלגה שלו לשמונה שנים. החתונה מלגה לשמונה שנים. החתונה עולה יותר כמו המלגה שלו לשמונה שנים אחרי. שמונה שנים. יש גם לחץ חברתי, מה יגידו וכו' וכו'. מישהו, זכרונו לברכה, עשה חתונה, אני זוכר, על הגגות של העיר העתיקה, סנדוויצ'ים. והקידושים אכלו. נדמה לי שזה הרב בן ילום ז"ל. בנו של פרופסור ושופט עשיר. לא, לא, זה... כן. לא עם האישה רוצה. עם האישה רוצה. זה כמו כל הנושאים, מגיעים יחד להסכמה. היא רוצה מלגה של שמונה שנים, אתה של חודש, 3.9. זה, תמיד יש ויכוחים בין איש לאשתו. צריך להסתדר יחד. ומה שהרב התחיל על סעודת שבת, יש כל מיני סיפורים בגמרא על יוסף מקיר שווה שקנה דגים גדולים, גדולים יותר מאשר היכולת הכלכלית שלו והצליח להם. לא כתוב שזה היה יותר מהיכולת הכלכלית. הוא היה מוקיר שבת. ולא, לא, לא חסך על זה. אבל לא כתוב שיוכנס להרפתקאות כלכליות. אין סומכים על הנס, שכסף ייפול מן השמיים. טוב. עד כאן. מזל טוב. שנה טובה.